שלום לכן ולכן, ערב טוב, אנחנו בציוצי ערב, התוכנית שמביאה לכם את כל הציוצים והפוסטים המעניינים של היום הזה, כאלה שהושפעו מהמציאות וכאלה שהשפיעו על המציאות, ובואו נתחיל לגלגל את הפיד. ראש הממשלה נתניהו, הוא צייץ מחדש דברים שכתבה לימור סממיין דרש בישראל היום לפיהם. הוורטרים, האברמוביצ'ים והכספיטים העושים כעת נפשות למען המהלך של שר, אינם מתעניינים בימין. לא זה של עכשיו ולא זה של פעם. המהלך המפלגתי הדתי משילותי המסתמן נתפס בעיניהם כסיכוי להיפוך המהפך של 77, במובנו הסוציולוגי העמוק, ולשם כולם חותרים. הכוונה כמובן להצטרפותו של גדעון סער למרוץ כמפלגה יחידה, ויוצא מן תוך הליכוד, אומר את סממיין דרש שהוא רוצה לסלק את המזרחים על העניין הדתי. זה ההיפוך של 77 שהיא מדברת עליו. נתניהו כאמור מצייץ את הדברים שלה מחדש. גדעון סער צייץ בתגובה לדברים. נתניהו ממשיך בהפצת בדיות נטולות כל בסיס עובדתי בשיסוי ובפילוג. נתניהו מחליש את ישראל. לישראל מגיע עתיד טוב יותר של אחדות, לכידות חברתית, אמירת אמת ותקווה. כמו שהיה הליכוד של פעם, זה מה שאנחנו נביא לישראל. כך גדעון סער, שפרש מהליכוד של עכשיו. יריבינו הפוליטיים התחילו בקמפיין חדש, קוראים לו הביביזם, כך כותב מיקי זוהר. שוב מנסים לזלזל באינטליגנציה שלנו, 1,350,000 בוחרי ליכוד שרוצים את נתניהו בהנהגה. התנסותם מביאה אותם למסקנה שכל מי שחושב שנתניהו מתאים להיות ראש ממשלה, הוא חסר עמוד שדרה ועיוור. פשוט איבדו את הבושה. לאיזה שפל הם עוד יגיעו? שמיקי זוהר לא מתייחס לאף אחד באופן ספציפי, כנראה שהוא מתייחס לגדעון סער, שעד לפני רגע היה בליכוד. זה הוויכוחים, אם תרצו, בתוך הימין, או בעיקר בין הגושים, בגוש רק ביבי, לגוש רק לא ביבי. פרופסור שמחה גולדין, לעניין אחר, אביו של אדר גולדין, זיכרונו לברכה, מצייץ על רקע הדברים על האפשרות לעסקה, עסקת חילופי שבויים, הוא כותב כך. ברכות לעסקה ההומניטרית לעזה במאבק הקורונה, שבתחילתה יוחזרו אדר ואורון הביתה. מקווים שהרמטכ"ל כוכבי שמר שני חיסונים לאדר ואורון בתיעדוף החיסונים לחיילינו, לפני שיעביר חיסונים לחמאס. כך לאה ושמחה גולדין. אנחנו בציוץ הבא, וכך כותב. אופיר סופר מגיב לדברים של שמחה גולדין. מדינת ישראל מחויבת למי שהקריבו למענה את היקר מכל, נוכח כוונת ממשלת ישראל לסייע במשבר הקורונה בעזה. אני קורא לראש הממשלה ולשר הביטחון שלא להחמיץ שוב את ההזדמנות להשבת האזרחים לחיק משפחתה וחיילי צה"ל הדר גולדין ואורון שאול לקבר ישראל. למען הסר ספק, אני מתנגד באופן נחרץ לשחרר מחבלים. החרפת משבר הקורונה בעזה מייצרת הזדמנות להשבת הבנים לקבר ישראל, ועל מדינת ישראל לנצל זאת. ועכשיו אנחנו עוברים למועמד אחר מתוך הימין, שכבר הכריז שהוא פחות ביבי, איך נאמר, אבל עדיין לא עשה את הצעד הנוסף, כמו שעושה גדעון סער, ואומר רק לא ביבי, וזה נפתלי בנט. אבל הוא מתייחס לדיווח ברשת טלוויזיה האיראנית. הוא כותב כך: המשטר האיראני הוא גורם עוין שמייצר טרור. לעומת זאת, יש לנו הרבה אהדה לעם האיראני. מתוך רעיון מפתיע לרשת האופוזיציה האיראנית, איראן אינטרנשיונל, הרעיון בדיבוב לפרסית כבר זכה לכמעט 500,000 צפיות. سپاسگزاری کنم از امکانی که به من دادید تا بتونم از طریق شما هم با ملت ایران و هم با حکومت ایران صحبت کنم و باید بدونید که من این دو رو کاملا از هم جدا میدونم زیرا به باور من حکومت ایران یک عامل خصمانه در منطقه است که ترور را ترویج میدهد و در پی یافتن بمب اتم است رژیمی است که هر روز عامل خشم و جنگ و بی‌ثباتی هرج و مرج در منطقه در جهان و عامل نگونبختی برای ملت خود است و ما باید که این تهدید رو مهار کنیم زیرا یک حکومت بد است اما در مقابل با ملت ایران باید با دید دیگری نگاه کنیم ما با ملت خوب ایران ابراز همدردی می‌کنیم ملتی که تنها می‌خواهد با رفاه و آسایش زندگی کند כן, זה נפתלי בנט בפרסית ברשת הטלוויזיה של האופוזיציה האיראנית. עכשיו בואו נראה תגובה של חבר הכנסת אלי אבידר לדברים של בנט, והוא כותב כך: וידוי, השמיעה שלי לא חדה כמו פעם, אבל מישהו שמע את בנט מתחייב שלא ילך עם ביבי? לא, כי הוא לא אמר את זה.
עכשיו אנחנו לציוץ של השר הנגבי. הוא מצייץ נגד שותפו לממשלה, בני גנץ, ומצייץ כך. גנץ מונע מהממשלה להסדיר את ההתיישבות הצעירה, וחופה על אלפי משפחות ביהודה ושומרון, תנאי חיים בלתי נסבלים, לא נוותר. וזה כמובן ההכרזה של הנגבי במליאה, אך לפני מספר שבועות, על כך שיוסדרו המאחזים. כן, ממשלת ישראל, אבל זה עדיין לא קורה כמו הרבה דברים אחרים. עוברים לעניין אחר, בסוף השבוע כמה וכמה תאונות קטלניות בהם נהרגו אנשים. חבר הכנסת אחמד טיבי, הוא מצייץ מעדות של אחת התאונות. אחת ממכות המדינה היא תאונות דרכים. בשאר מנה ממג'ד אל-כרום מצא את מותו בתאונה. סיפר לפני מותו הטרגי שאימא שלו ביקשה ממנו למכור את האופנוע שלו כי הוא מסוכן והיא חוששת לחייו. קורע לב. זהירות בדרכים, איחולי החלמה לפצוע השני, אמיר נסראווי. משהו אחר, מעניין באותו עניין למען האמת, ציוץ של חבר הכנסת אליהו ברוכי. לרגל חג החנוכה פורסם ברשת פרויקט חנוכנסת של רפאל כהן, הוא מאתר אחר. במסגרת הפרויקט מתראיינים חברי כנסת שונים על נושאים לא אקטואליים. בפרק השלישי מפרגן חבר הכנסת אליהו ברוכי מיהדות התורה לחבר הכנסת בועז טופורובסקי מיש עתיד, הנושא, מאבקו של טופורובסקי בתאונות הדרכים והמיזם שיצר הקראת שמות הנספים בכבישים במליאת הכנסת מדי שבוע. בואו נראה את הדברים של ברוכי. ישנו חבר כנסת אחד, שאני לא יודע אם לגמור אותה על איזה הביטוי הנכון, אבל ראוי להערכה רבה ומודל לחיקוי בעקשנות שלו, בהתמדה שלו. חבר הכנסת בועז טופורובסקי מיש עתיד, כל שבוע מנצל את המונח, את המושג פה במשכן, נעמי בני דקה, עולה ומקריא בצורה קבועה, בהתמדה, את שמות ההרוגים בתאונות הדרכים באותו שבוע. הנושא הוא נושא חשוב מעין כמותו. ההתמדה שלו, הרציפות, היא ראויה להערכה. יפה. סחטן על רפאל כהן ועל המיזם. עכשיו אנחנו לעניין המרכזי של היום הזה, והוא החיסונים. ראש הממשלה נתניהו ביקר היום יחד עם השר אדלשטיין במתחם החיסונים של קופת החולים מכבי בתל אביב. בואו נראה קטע מהדברים שנאמרו שם. היכולת של הקופות בארץ לבצע את המשימה אומרת לנו שאנחנו כנראה נוכל להקדים את מתן החיסונים לאוכלוסיית ישראל בצורה המיטבית, לדעתי הטובה ביותר בעולם. בנוסף לכך אנחנו כמובן מברכים על כך שהרשות הרגולטורית האמריקנית, ה-FDA, אישרה את החיסון של פייזר. זה מאפשר לנו לצאת לדרך. אנחנו מתחילים את הסוף של המגפה. כן, מתחילים את הסוף של המגפה, אבל כנראה לא כל כך מהר. אנחנו רוצים עכשיו להתעדכן בענייני החיסונים נגד קורונה, ואיתנו בעניין הזה פרופ' שוקי שמר, יושב ראש אסותא, ולשעבר מנכ"ל משרד הבריאות. שלום לך, פרופ' שמר. שלום ידיר לך, לצופים, למאזינים, חג חנוכה שמח. חג חנוכה שמח. אז ראש הממשלה נתניהו אומר, אנחנו בתחילת הסוף של המגפה, אכן כך? בעזרת השם. בסך הכל יש פה בהחלט בשורה מאוד טובה. מגפה יכולה להסתיים בשני מצבים. אחד, שכולם או חלק גדול מהאוכלוסייה ידבק במחלה, וזה דבר שאנחנו לא רוצים להגיע אליו, כי גם למחלה הזאת מעבר לזה שהיא קשה והיא גם גובה מחיר גם של חיים וגם מחיר של בריאות די גבוה, גם זה לא דבר שלוקח זמן, וחלק גדול גם מאלה שחולים, הם נושאים אחר כך בהמשך תופעות לוואי לא פשוטות, תופעות נוירולוגיות ופיזיות ובעיות של זיכרון ושל נשימה וכדומה. וכדי לסיים את הדבר הנורא הזה, החיסון המלאכותי, לא חיסון העדר הטבעי, שאחד מדביק את השני, זה הפתרון הכי נכון, וכל המגפות הגדולות בעולם הוכחדו על ידי חיסונים. טוב, השאלה עכשיו, אתה יודע, ששואלים כל איש רפואה בכיר כזוטר, האם אתה תתחסן ראשון? התשובה היא כן. התשובה היא כן. ללא חשש. התשובה ממש לא, כי בניהול הסיכונים אני אתחסן ראשון משלושה טעמים. טעם ראשון, קודם כל להגן על עצמי, דבר שהוא לגיטימי. הדבר השני, כדי שאני לא יכולה ושאני אדביק אחרים. והדבר השלישי, זאת חובה שלנו כציבור, להגיע לרמה כזאת של מספר גבוה מאוד
של של מחוסנים, כי ככל שנגיע למספר יותר גבוה של שיגיע לכדי 70%, אנחנו נוכל למעשה להמית את המגפה הזאת מישראל. עכשיו, שמענו את שר הביטחון מדבר בשבוע שעבר על כך שיקחו שבועות רבים עד שנגיע למצב הזה של החסינות, עדר המלאכותית כמובן, בלי להיות חולים במחלה עצמה. אכן שבועות רבים, כלומר חודשים, או שכמו שאומר מנכ״ל משרד הבריאות הנוכחי, פרופסור חזי לוי, עד הרבע הראשון של השנה אנחנו כבר נחסן בין 3-4 מיליון ישראלים, זה ריאלי? כן, יניר, תראה, יש תיאוריה ויש מעשה. בבקשה. אני מאוד מאוד מקווה שההיענות של הציבור תהיה גבוהה, ואז אנחנו יכולים באמת תוך 3 חודשים לסיים את העניין. אפשר היום לקופות החולים, וראית שאני גם מכיר את ההיערכות של מכבי שירותי בריאות, היום ראש הממשלה ביקר שם, ראינו את זה אצלך בשידור. כן. ההיערכות של הקופות, של כל הקופות, היא היערכות טובה, והם יכולים להגיע לחיסון לכדי 80,000 בני אדם מחוסנים. ואם תרסת ביום? את זה, ביום. כן. ולכן, אם תהיה באמת היענות גבוהה, נגיע לזה, אבל אם את ההיענות תהיה נמוכה, אנחנו יכולים להיות במצב שהמגפה הזאת תימשך עוד הרבה מאוד חודשים. ולכן אני מקווה מאוד שרוב הציבור יתחסן. אני אפילו בהזדמנות הזאת מנצל את ההזדמנות לכל הציבור להתחסן, כי אין לנו דרך אחרת. אגב, אין לנו דרך אחרת, אנחנו רואים דרך מוכרת לנו לצערנו הרב, שמדובר בלא מעט, כמעט בד ובד עם ההגעה של החיסונים, וזה הסגר השלישי. אנחנו כבר שומעים קולות מתוך משרד הבריאות שאומרים אם המצב יתקדם כפי שהוא מתקדם כרגע, אנחנו נגיע בסוף לאותו רף של 2,500 נדבקים ביום, וכמובן שגם אחוז המאומתים יעלה, ונצטרך ללכת לסגר שלישי. זה מחויב המציאות, פרופסור שם? זה לא מחויב המציאות, אני גם כתבתי על זה מאמר בסוף השבוע. אני חושב שקודם כל טוב עשתה הממשלה שלא הלכה לסגר לילי, כי אין שום הוכחה בעולם שסגר לילי עוזר. מבחינת סתם, מה שנקרא. כן, ואני גם חושב שברגע שאתה מצר על הציבור, ואתה קובע איזושהי פעולה, אתה מקטין את האמון של הציבור בכלל הפעולות, וקודם כל טוב שהמדינה מנעה את זה, ובכלל באתי בקריאה לציבור לקחת על עצמו את האחריות, ולמנוע התקהלויות משפחתיות מעבר לרב משפחתיות, מעבר לגרעין המשפחתי המצומצם, ולהימנע מהתקהלויות והדלקת נרות חברותיות כאלה ואחרות, כי הכל נמצא בידינו. יחד עם זאת, כשאתה מסתכל על הנתונים, שהנדבקים, אחוז הנדבקים גובר והולך, ומקדם ההדבקה דווקא בימים האחרונים הוא דווקא די יציב, אבל אנחנו רואים שמספר מאושפזים גדל והולך. שמענו היום שבהדסה שפתחו עוד מחלקה. כן. אז אני קצת מודאג, ואני חושב שעדיין ניתן למנוע את הסגר השלישי, ואם הציבור יתנהג נכון, וגם הממשלה תעשה את הפעולות הנכונות, למשל. כן. כל העניין הזה שיש ישראלים שחוזרים מחול, אני לא מדבר על ההתקהלויות הבלתי סבירות, אבל שלא בודקים את כולם לבדיקת PCR, בדיקת קורונה, ואומרים לכולם, עכשיו תהיו בבידוד יומיים שלושה עד שתקבלו את התשובה, הדבר הזה זה יבוא של קורונה, ואז אתה יכול לעשות כל מה שאתה רוצה, אבל בסופו של דבר הדבקה תגבר. כל העניין הזה של עדיין של התקהלויות, ואם יש חתונות ואירועים חברתיים כאלה ואחרים, ומעבר לשטחי הרשות הפלסטינית וחזרה. אם לא תהיה אכיפה, שלידה תהיה גם ענישה בהקפדה מרבית, חס וחלילה נגיע גם לסגר הזה. אני מקווה מאוד שלא. ואפילו לא דיברנו עדיין על הרמזור. פרופסור שוקי שמר, יושב ראש אסותא ולשעבר, מנכ״ל משרד הבריאות, אני מאוד מודה לך על הדברים המחכימים האלה, תודה. תודה רבה, ושיהיו רק בשורות טובות, וחג חנוכה שמח ובריא, תודה. ובעניין לעניין באותו עניין, אחרי חודשים ארוכים שבהם הפנו ראשי הרשויות המקומיות ביקורת חריפה כלפי משרד הבריאות בנוגע לאופן הטיפול שלו במשבר הקורונה, הגיעה בסוף השבוע הכרזת מלחמה הראשונה של ממש. ראש עיריית גבעתיים, רן קוניק, צייץ בטוויטר את הדברים הבאים. ברמזור הזה נתקענו מספיק, אין ממש משמעות לצבעים, ולכן גבעתיים תיפרד ממודל הרמזור שמת עוד בטרם נולד. סמכויות כבר הבנו שלא נקבל, וסגר נוסף יכלול שוב את כל הערים מכל הצבעים. אז נבצע בדיקות שבועיות, נתשאל מאומתים, נאכוף ונפרסם נתונים יומיים,
אבל את איזה צבע אנחנו היום, מיצינו. עכשיו אנחנו אומרים שלום לרן קוניק, ראש עיריית גבעתיים. שלום וברכה. מה זה אומר בעצם הניתוק הזה מהממשל המרכזי ואומר, תוכנית הרמזור לא עבורנו? תוכנית הרמזור בכלל לא פועלת, אז הבדיחה הזאת כבר רצה חודשים, אבל בפועל אין לה שום משמעות. אגב, המודל של הרמזור הוא מעולה, אבל המטרה העיקרית שלו הייתה לעשות תבחנה בין ערים ירוקות, כתומות, צהובות. ברגע שזה לא קורה ואין שום אינסנטיב, שום תמריץ לעיר ולתושביה להיות ירוקים, או אין שום יתרון, שום זכויות, נקרא לזה ככה, לערים ירוקות, וכשמכניסים או רוצים להכניס את כל המדינה לסגר, אז מכניסים גם ערים שאין להם מאומת אחד כבר חודשים, אז כל המשחק הזה של הצבעים, אנחנו מיצינו אותו, אנחנו לא עושים משהו בניגוד לחוק, רק לא משחקים יותר בצבעים האלו. עוד מעט נדבר מי עוד מצטרף לך, אבל זה לא לגמרי מדויק, מכיוון שעכשיו אנחנו שומעים שבהגבלות הבאות, בערים ירוקות למשל, תנועות הנוער תוכלנה להמשיך, וגם מערכת החינוך תוכל להמשיך, מה שלא יקרה בערים כתומות וערים אדומות. אז אני מסכים איתך באמת שהרמזור תקופה ארוכה היה בעיקר משהו לתלות על הקיר, אבל נראה שדווקא עכשיו כן הם מייחסים לו חשיבות, בעיקר מאז נכנס הפרופסור ראש. אז קודם כל, אם זה יקרה, אני הראשון שישמח, ובשמחה אני אחזור לשים את הצבעים בגרפיקות היומיומיות שלנו. אני עוד לא רואה את זה קורה, אני עוד לא רואה שיש איזושהי אכיפה לגבי ערים אחרות, לא ירוקות, שיחליטו לעשות את זה על דעת עצמן, ואני לא רואה בעיקר תמריצים יותר, נקרא לזה ככה, כבדי משקל, לערים שבאמת נשארות ירוקות לאורך זמן. אני לא רואה ממש העברת סמכויות. השיטה צריכה להיות שעיר ירוקה, יש לה, היא מקבלת, ראש העירייה, העירייה מקבלת, מקבלים סמכויות להחליט כמעט כל דבר, כל עוד הם נשארים ירוקים, כל עוד הם דואגים שיש בדיקות באופן שבועי כדי לעשות מעקב וניתוח של הנתונים. אני עוד לא רואה את זה קורה, יש דיבורים, אם היה לי אפילו איזשהו לי ולחבריי רשם אפילו את אחוז אחד של חלק בשינוי הזה, אז אשרנו. אבל מרקוניק, אפשר לומר שבמידה מסוימת אתה פורה קול, אתה אומר, די לי עם הרמזור שלכם, זה לא פועל, אני אדאג לעצמי. יש עוד ראשי רשויות כמוך, ראשי עיריות כמוך, שאתה יודע, כל אחד יכול לשים לעצמו את הסרגל המוסרי שלו ואת הסרגל האפידמיולוגי שלו, לא? כן, אבל תשים לב שאנחנו לא פורקים עול במובן הזה שאנחנו לא מכבדים ולא את הוראות ההנחיות הממשלה, אנחנו לא מתכוונים לעשות משהו בניגוד לחוק. אם יש איסור על פתיחת בריכות שחייה, אנחנו לא נפתח בריכות שחייה, אנחנו רק מנסים ככל יכולתנו, וזה לא רק אני, זה מיכאל ביבס, יושב ראש משם וכל ראשי הרשויות, להסביר לחבר'ה שם למעלה שמודל הרמזור הוא מצוין, רק תפעילו אותו, הוא לא פעל אפילו יום אחד, הם הרגו אותו בזמן הלידה. מה זה אומר בפועל, מרקוניק, כשאתה אומר, אני לא הולך עם הרמזור, אני מתעסק רק בעיר שלי, כלומר, מה, אתה תקבע מתי אתם תהיו ירוקים ומתי לא? איך זה אמור לעבוד? אני לא מתייחס לצבעים האלו בכלל. אם אנחנו חס וחלילה נהיה כתומים או אדומים, זה כנראה יהיה במצב שחצי מהמדינה, אם לא יותר, יהיו כאלה. לכן אז איך לא אתה מתעסק פועל? מה זאת אומרת המדדים שלך, אם אין את הצבעים? המדדים שלי הם המספרים המוחלטים. אני הולך לפרסם כל יום כמה מאומתים יש בעיר, מה אחוז המאומתים מתוך הבדיקות שעשינו, מה העלייה או הירידה היומיומית. אני לא מתייחס לצבעים האלו. הצבעים של הרמזור זה משחק שמצינו אותו, אין לו שום משמעות. אנשים פונים, שואלים, אנחנו ירוקים, צהובים, למה לא ככה, למה כן ככה. אין לזה משמעות, לא משחק במשחק הזה, זה, מעבר לזה, אין לזה איזושהי משמעות דרמטית אחרת. אני פשוט, לצבעים של הרמזור, לא מתייחס, כי אין להם משמעות. כל המדינה בסירה אחת. זה עבודה בעיניים. כן. רן קוניק, ראש עיריית גבעתיים, שנפרדת מהרמזור, לפחות עד שנראה תגובה מצד הממשלה לעניין. אנחנו פשוט נוסעים קדימה, פשוט נוסעים. אתם לא צריכים את הצמתים האלה. כן. בדיוק. תודה רבה לך, ראש עיריית גבעתיים, רן קוניק, תודה. תודה. עכשיו אנחנו רוצים להתעדכן בעניין ההסכם שנחתם בין ישראל לבהוטן, שפורסם בשבוע שעבר. שלום למיכאל רונן, ראש חטיבת הודו ודרום מזרח אסיה במשרד החוץ, שלום. שלום וברכה. טוב, אז בואו נתחיל מהבסיס.
מה אנחנו, קודם כל, אתה יודע מה, בוא נתחיל מהבסיס של הבסיס. איך נהוג לומר בהוטן או בוטן? אנחנו אומרים בהוטן, וזה מובן, כשאנחנו אומרים את זה בהוטן עצמה, הם מבינים את זה. אז בהוטן. בהוטן, כן. אוקיי. בסדר גמור. עכשיו נעבור לשלב, למדרגה הבאה. מה אנחנו יודעים על הממלכה הקטנטנה הזו? דווקא אנחנו יודעים הרבה מאוד, אבל עם הרבה הפתעה, בממלכה הקטנה הזאת יודעים עלינו הרבה יותר ממה שאנחנו ידענו עליהם. מה אתה אומר? מה שאתה שומע, אני הייתי שם לפני כשנתיים, ובאמת הופתעתי ממידת הידע שלהם עלינו. מה שאנחנו יודעים עליהם זה בעיקר מה שקראנו עליהם, כי לא היו הרבה הזדמנות לבקר שם. זאת מדינה שהייתה סגורה בפני העולם, לא הרמטית אבל די סגורה במשך הרבה מאוד שנים. מדינה שלא כל כך חוותה אפילו סוג של קולוניאליזם, ולכן היא כבר עצמאית כ-113 שנה, מ-1907, ובעצם הייתה סגורה לעולם. למדנו עליה הרבה, ובמרוצת השנים נרקמו קשרים והגיעו לכלל מיצוי בכך שלפני כשבועיים הייתה שיחת טלפון בין שר החוץ אשכנזי לשר החוץ דורג'י של בהוטן, ובמהלך השיחה הזאת סוכמו הפרמטרים לכינון היחסים הדיפלומטיים. למה זה לא קרה עד עכשיו דרך אגב? כלומר, אתה אומר שאנחנו כבר כמה שנים, ישראלים מגיעים לשם לפחות 20 שנה. כן. למה זה לא קרה עד כה? קודם כל זה עניין של בשלות. בשלות אצלם ובשלות של האינטרס ההדדי. אתן לך דוגמה. ישראלים נסעו לשם כי הם לא סגרו את זה בפני תיירים, אם כי הגבילו מאוד מאוד את המספרים. הם לא קלטו תיירים בכמות גדולות, אלא במספרים מוגבלים. ולכן ישראלים יכלו להגיע לשם, לא הייתה שום סיבה שלא. גם לא הייתה שום עוינות, שום סיבה לעוינות בין שתי המדינות, אבל כמו שאמרתי, הנוהג של בהוטן היה לא לכרות יחסים דיפלומטיים כמעט עם אף מדינה, למעט בתחילת הדרך הם עשו את זה עם מספר קטן מאוד של מדינות כמו הודו, בנגלדש, שזה השכנות המיידיות שלהם, דווקא עם סין אין להם, כמו שאין להם עם אף אחת ממדינות החברות הקבועות במועצת הביטחון. אבל בוא נגיד ההגמון שם זה בעיקר הודו. אהה. ואם אנחנו מסתכלים בכל זאת על ההסכם שנחתם בינינו, איך זה צפוי לשנות את מערכת היחסים מבחינת מסחר, מבחינת תיירות? זה אמור לשנות משהו שזה פחות או יותר מסמך בעיקר פורמלי? לא, זה לא רק פורמלי, זה יותר, זה גם, יש מידה של שלח לחמך על פני המים, אבל זה בעיקר נותן לנו הזדמנויות לראות ולמצות בצורה טובה יותר את הפוטנציאל הכלכלי, המסחרי, התרבותי. מה הפוטנציאל הכלכלי הישראלי בבוטן? תראה, בוטן מבוססת על דברים מאוד, הכלכלה הבוטן מבוססת בעיקר על חקלאות ועל הידרואלקטריקה. הם מייצאים חשמל הידרואלקטרי לצפון הודו. והם בעצם פנו אלינו ב-2009, כאשר הם ראו את הנכסיות האדירה של ישראל למדינה ענקית כמו הודו. הם ראו את, את הפרויקטים החקלאיים הענקיים שישראל מנהלת בהודו. הם ראו את המעורבות הישראלית בניהול או בתכנון של תחום המים בהודו, וחשבו לעצמם שגם למדינה קטנה כמוהם יכול להיות אינטרס ביכולות הישראליות. כן. כך התחילו מגעים. אגב, למדנו לדעת ש... הם יודעים עלינו המון, הכל, הרבה, לא רק מעמי המלך ועד לאחרון, לא הייתי אומר אחרון העיקרים, אבל בהחלט כן. לאזרחים רגילים יודעים הרבה על ישראל. כן. העובדה שהם מנותקים כל כך הרבה שנים ובכלל מקפידים על כניסה מדודה של תיירים, בטח הופכת אותה למה שנקרא בימינו אנו ליעד ירוק. תוך כמה זמן ישראלים יוכלו לנסוע בחופשיות יתר, או שזה לא ישנה את העובדה שעדיין תהיה הגבלה של תיירים, כיוון שזו תפיסה תרבותית שלהם? בואו נתפטר קודם כל מהקורונה, כדי שנדבר על נסיעות בחופשיות יתר. דרך אגב, הם התמודדו עם הקורונה בצורה בלתי רגילה, בין עכשיו הודות לעובדה שהם מבודדים גיאוגרפית, אז הם פשוט סגרו את כל הגבולות, גם לא היה הרבה מה לסגור, יש איזה מעבר גבול אחד יבשתי, ואת שדה התעופה. בקרוב הם יפתחו איזושהי בועת אוויר מול הודו, אז יהיה ניתן להגיע בתנאים מסוימים שוב לחזור אליהם, אבל שוב זה ייקח כמה חודשים. לדעתי זאת מדינה שעוברת תהליך של רפורמות, גם רפורמות פוליטיות, זאת אומרת בית המלוכה משחרר יותר ויותר סמכויות לכיוון תהליך של דמוקרטיה, וזה עובד יפה מאוד, וגם לכיוון של התפתחות לעולם, כיוון שאין להם ברירה. אם עד עכשיו הם היו תחת איזשהו סטיגמה
של מדינה לא מפותחת, ולכן הם נהנו בעצם, מה שנקרא, least developed countries, והם נהנו מאיזשהו סוג של benefit במענקים, אז עכשיו הולכים לקחת מהם את זה בעוד 3 שנים, כי הם התקדמו בכל זאת, וזה הולך לשנות להם את הכלכלה. אי אפשר להישאר חצי, כלומר, אי אפשר להישאר... הם לא יכולים, הם חייבים להיפתח לעולם, והם נפתחים לעולם, ואנחנו חלק מההיפתחות הזאת. מרתק, מיכאל רונן, ראש חטיבת הודו ודרום מזרח אסיה במשרד החוץ, שנבלה כולנו בבוטן בשנה הבאה, תודה רבה. בבקשה, כל טוב. כן, ועכשיו אנחנו נלך למקום אחר בגלובוס, בואו נעשה קפיצה אחרת למקום אחר, מערב הפעם, מחר יתכנסו האלקטורים בארצות הברית, כדי להכריז באופן רשמי על ביידן כמנצח בבחירות לנשיאות. זה עדיין לא קרה באופן רשמי, שימו לב. זה קורה אחרי שבסוף השבוע דחה בית המשפט העליון שם את העתירה שהגישה מדינת טקסס נגד התוצאות הבחירות בג'ורג'יה, פנסילבניה, וויסקונסין ומישיגן, בהן ניצח ביידן. אנחנו אומרים שלום לנדב תמיר, מנכ"ל ג'יי סטריט ישראל, שלום. שלום, שלום. ספר לנו קצת על ההליך הרשמי הזה של האלקטורים. זה משהו שמתכנסים בו? זה משהו ששולחים את ההודעה? איך זה עובד? זה משהו שבדרך כלל מתכנסים. אני לא בטוח שהם יצליחו להתכנס בסיטואציה של COVID-19. כן. אבל ברוב המקרים, הכמעט מוחלט, זה אירוע שהוא יותר טקסי, משום שהתוצאות של הבחירות נקבעו בזמן הבחירות, וזה רק ביטוי שלהם. הנשיא טראמפ ניסה לאתגר את התהליך הזה ולייצר מצב שבו מחלק מהמדינות תהיה משלחת אחרת מאשר זאתי שנבחרה, על ידי הפעלה של בתי המחוקקים המקומיים והרשויות המשפטיות, אבל כידוע לנו הוא נכשל. כן, אנחנו ראינו בסוף השבוע שורה של ציוצים של דונלד טראמפ. אני חייב לומר באופן אישי שמזכירים ציוצים של מנהיג אחר שאנחנו מכירים, התקפה לבית המשפט העליון בארצות הברית על ההתנהלות שלו סביב העניין הזה. אצל האמריקאים זה הולך להסתיים, מה זה, אוטוטו, עוד חודש וכמה ימים, נכון? ב-20 בינואר. ב-20 בינואר יושבע ביידן להיות נשיא ארצות הברית, ואני, לגבי הפניות של טראמפ והאמירות שלו לגבי בית המשפט העליון, הרי זה פשוט מגוחך, משום שיש לו, יש רוב של שופטים שמונו על ידי רפובליקנים בבית המשפט העליון, רוב שהפך להיות מוחץ מרגע שנפטרה RBG, וטראמפ באמת קידם במהירות שיא בחירה של נשיאה, של שופטת שמרנית. נכון. אבל אני חושב שאחד הדברים שטראמפ שכח זה שחלק מהשמרנות, שזה גם אולי עמדה נגד זכויות מהגרים וזכויות להטאבים וזכות נשים להחליט על גופן, השופטים השמרנים הם גם נוטים להיות פחות אקטיביסטים. ולכן היה די ברור שהם לא התערבו בתהליכים שבוצעו לפני כן, ושהיו נראים לכל הדעות כלגמרי חוקיים. שמרנים תרתי משמע, מה שנקרא. אני רוצה בכל זאת התייחסות שלך, גם מי שלא מכיר את ג'יי סטריט, זה הלובי, איך נאמר, הליברלי היהודי בארצות הברית. איך הם רואים את שורת הסכמי הנורמליזציה בין ישראל למדינות ערב, כשהאחרון בהם הוא מרוקו, כשלצידו יש בעצם הכרה אמריקנית בחבל מערב סהרה, שם יש תאמה סראווי, שהם רוצים להגיע לאיזושהי הכרה עצמית, והאמריקנים פשוט באחד מבטלים אותה. אני מתאר לעצמי שהאגף הליברלי, במיוחד זה היהודי, לא מקבל את זה. תראה, ג'יי סטריט בשורה התחתונה מברכים על כל הסכם שלום שיש למדינת ישראל וכל הסכם נורמליזציה. במקרה המרוקאי אני יכול להגיד לך שהמצב היה שונה ממה שבמקומות אחרים, היו קשרים ענפים. אני עוד זוכר שכשעבדתי עם שמעון פרס, הוא ביקר שם לעתים, והיה לו קשרים אדוקים עם ארמון המלוכה ועם מרוקו, והיה גם שגרירות פעילה במרוקו, שהסתיים בזמן האינתיפאדה, ואכן בתקופה של מנהיגות של שרון ושל נתניהו לא היו פגישות כאלה כמו שהיו בעבר, אבל עכשיו נוצרה סיטואציה שגם מרוקו רצתה לקבל מממשל טראמפ לפני שהוא עוזב את ההכרה בשליטה שלה בסהרה המערבית, וגם מכירות נשק שטובות גם למרוקאים וגם לטראמפ. מבחינת מדינת ישראל, אז גם אם טראמפ ונתניהו לא התכוונו שזה מסוף משהו שיוביל גם לשלום עם הפלסטינים, אני מאמין גדול בכך שדווקא ההסכמים האלה, בסופו של דבר יעזרו לקדם הסדר עם הפלסטינים. באיזה אופן? נכון גם
האמירויות וגם לגבי בחרן וגם לגבי סודן, אבל אכן יש בעייתיות באופן הטרנזשנל שבו הם נעשו, כלומר, האם השלום הזה הוא לא חשוב בפני עצמו, האם מטוסי F-35 שפוגעים גם ב-QME, ביתרון האיכותי הישראלי, הם הדרך הנכונה, אבל בשורה התחתונה, למרות הדרך שזה נעשה, ג'י-סטריט מברכים מאוד על ההסכמים הללו. יפה, שורה התחתונה היא חשובה, אבל קיבלנו גם את השורות מעליה, לפעמים צריך גם לקרוא את כל המסמך, מה שנקרא. נדב תמיר, מנכ״ל ג'י-סטריט ישראל, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה לכם. זהו, עד כאן ציוצי ערב לערב זה. אנחנו כל הזמן נמצאים, אם אתם רוצים לעקוב אחרי ציוצים של ערוץ כנסת, אז אנחנו נמצאים בטוויטר וגם בפייסבוק, שם יש פוסטים, וגם באינסטגרם וגם בטלגרם. איפה שאתם רוצים, אנחנו נמצאים. אתם יכולים לעקוב אחרינו גם כאן בערוץ 99 וגם בכל אותן פלטפורמות. אנחנו נחזור, התחלנו רק את השבוע, שבוע מעניין מאוד פוליטית, ציוצי ערב, אנחנו נתראה, להתראות. We'll be right back.